נתנו תשובה ככה. שאלה של למה היא לא שאלה בוגרת. ככה, זה לא משנה למה. זה כמו לשאול, למה זה קורה? כי זה קורה. כן? בשביל ששינוי יקרה, זה חייב להיות על בסיס שלא משתנה. אם התודעה לא מבינה את זה, תלכו ותסתכלו על מסך וסרט, מה קבוע ומה משתנה. מסך קבוע. מה משתנה? סרט. נכון. האם הסרט יכול להתקיים בלי מסך? אז אם התודעה לא מבינה, אז היא תסתכל בכל מיני דוגמאות חיצוניות בשביל ש... תהיה לתודעה. למה משתמשת בדוגמה הזאת? מה? למה משתמשת בדוגמה הזאת? כי היא דוגמה שהיא ממחישה למישהו שלא ער לעצמו. זו דוגמה למשהו שהוא נשאר קבוע, אבל על פניו משהו תמיד זז. כן. למה זה מטאפורה על מהות העני? למה אני לא יכול לקרוא מטאפורה אחרת? תבחר איזה מטאפורה שאתה רוצה. יש מטאפורה של דורות עולים, שהחיים הם מחזוריות תמידית, למשל. שום דבר בחיים לא נשאר קבוע, למשל. אז למה אני, שהוא כאילו תמצית החיים, הוא יציב? אז תעזוב את הרעיון הזה. האם אתה יכול לעבוד עם השינוי, שכל הזמן משתנה? האם אתה יכול לבחון את השינוי? בכל רגע נתון. שמעת את השאלה? האם אני יכול לעבוד עם זה? כן. כן? יופי. הייתה הנחיה בתרגול. הצלחת לעמוד בהנחיה? מה, לשאול את עצמי עם מחשבה שאני חושב היא אמיתית? לא, זה לא הייתה הנחיה. תראו. התודעה אפילו לא מקשיבה. ההנחיה הייתה לא לזוז פיזית. זה דבר ראשון. דבר השני, זה כשמחשבה מופיעה, זה לשאול מי אני ללא המחשבה הזאת. ואז לראות מה מופיע. זאת הייתה ההנחיה. הסיבה היחידה שהגוף זז, זה בגלל שהמחשבה הייתה מזוהה עם הגוף, הייתה שם הזדהות, והיא הזיזה את הגוף, כי היא מאמינה שהיא גוף פיזית. אחרת, אין סיבה שהגוף יזוז. זה מאפשר לראות בכלל את ההזדהות, זה מאפשר לראות את התנועה. עזוב את מי שאתה שלא משתנה. תעבוד עם השינוי שגורם לך סבל. בעצם זאת הייתה תגובתיות. לא רוצה את התחושה הזאת, רוצה להיפטר ממנה, ואז זז פיזית. רק זה שזזים פיזית לא פותר את התודעה מהסבל, כי היא עדיין מזוהה עם המחשבה. אז מה שקורה, כשקורה משהו במציאות, ואי אפשר לשנות את המציאות, כי זה כבר נגמר, עכשיו התודעה רוצה משהו אחר ממה שקורה, סבל מתחיל. אז אתה מוזמן לעבוד עם הקור הסבל בתוכך, שזה המחשבות כשנראות אמיתיות, עזוב את זה שלא משתנה. תעבוד עם מה שאתה יכול לעבוד, לא עם משהו שכרגע אתה עוד לא בדקת לעומק בתוכך. כי אין צורך שתאמין למה שנאמר פה, או אפילו לכתבים או לאנשים נאורים אלפי שנים. תבחן את זה. עכשיו, אם אין ביכולתך לחוות את מי שאתה, תעבוד עם מה שאתה לא. או אפילו עם מי שאתה חושב שאתה. תחקור את המחשבות האלה. תבחן אם הן אמיתיות. תתבונן על התנועה. גם בתחושה, גם ברגש, וגם במחשבה. תראה. אני יודע שהמחשבות שלי לא אמיתיות. זה ברור לי מהחוויה עצמית. אוקיי. מתי? לא ברור לי... למה יש מצב שאני אגיע לי פה למחשבה שהיא כן, לא למחשבה. תעצור, רגע. אז מה, אם אתה הגעת לתובנה הזאת, מה הסיבה שזזת? אני
פיזית? אתה לא זזת בגלל הפיזית, אם לא שמת לב. אתה זזת בגלל שהתודעה אצלך לא רצתה את התחושה. כאב לה. למרות שכאב בכלל לא בגוף. זה מחשבה. אתה מזהה את זה? כן. אז מה הסיבה שזזת? מה הסיבה שזזת פיזית? מפתיע. אתה יכול לעבוד עם זה? זה שזזתי ספציפית הפעם, זה לא אומר משהו... זה אומר שאתה... זה... שעכשיו סבלתי, כן. זה רק מראה לך ש... איפה התודעה נמצאת ושאתה לא יכול להעמיד פנים. עכשיו. זה אפילו לא עכשיו, זה היה קודם. כן? כי מה שקורה, התודעה כזאת יהירה שהיא מדמיינת. שהיא באיזה משהו מעבר לאבולוציה של עצמה. וכשמתחילים לעשות באמת עבודה, זה בא לך ישר לפגוש באמת מה קורה עם התודעה. לא במילים יפות, לא בתיאוריות ולא בפילוסופיה. דרך חוויה. כי עוד פעם, אם מעניין אותך להתפלצף, זה לא המקום. אתה רוצה לעשות עבודה, זה המקום. לעבוד עם המקומות שלא נוחים, שכואבים, עם המקומות שהכי קשה. האם אתה מוכן לפגוש את זה בתוכך? עזוב את זה שלא משתנה, שזה אתה. האם אתה מוכן לעבוד עם השינוי, עם התנועה? כן. אתה אומר לי, תוך כדי להתעלם מהתיאוריות שאתה אומר, כי זה אני לא יכול לעבוד, כרגע. כרגע לא. כרגע אתה לא יכול, כרגע, עד שאתה לא חווה את עצמך, אין לך, זה רק נשאר תיאוריה. ואתה חושב שהמפגש פה זה אולי תיאורטי, כאילו אתה בא לאיזה אוניברסיטה או איזה הרצאה, וזה לא. בגלל זה, אם אתה כבר פה, תעקבו אחרי ההנחיות הפשוטות. באמת. זה דורש רצינות. זה דורש מוכנות. זה לא משחק ילדי. אנשים לא מבינים עד שהם מבינים. או התודעה. זה הכל נראה אותו דבר. לעבוד עם התנועה. זאת העבודה. עם מי שאתה אי אפשר לעבוד. ולא זז. כשחוברים את עצמך אפשר להגן את תשומת הלב בעצמך. עד שלא חוברים את זה אי אפשר להגן את תשומת הלב. אז עכשיו יש לעבוד מחשבה מול התחושה. מחשבה שמתנגדת למחשבות שהיא לא אוהבת. מחשבה מול איך, מה שהיא תופסת במציאות. זהו. אין, אי אפשר לקפוץ. מה לעשות? ואני רק מצביע כי לשים את התודעה במקום. כי התודעה הבאה היא רגילה, הכל נייס. פה לא נייס. עבודה. וזה להקשיב ולהיות ער, דרוך לכל מחשבה שמופיעה. כן? התרגול, תוך כדי התרגול, בכל הימון הנבים שהקצצו וממש הרגשתי אותם הולכים. אז ברגע הראשון והשני הצלחתי להתעלם. היה שלב שלא יכולתי, והייתי ממש זזתי כי לא יכולתי, הייתי חייבת להוריד אותם מעליי. זה לא נכון, זה לא מדויק.
לא היית חייבת להוריד אותה. פשוט התודעה... לא יכולתי להפסיק את המחשבות על התנועה שלהם, על האור שלי. את לא צריכה. אז? זה להתמסר. התמסרות זה להתמסר למציאות כמו שהיא. אם הייתי קושר אותך, מבחירה שלך, את היית אומרת, אני רוצה לדעת האמת, יהי מה, קשור אותי. עכשיו הייתי הולכות אותה סיטואציה, שום דבר מעבר. היו עוברות נמלות ולא הייתי יכולה לזוז. הייתה תגובתיות במחשבה, היא לא רוצה את זה, נכון? נכון. גם התהליך הוא כזה, בהתחלה התודעה אומרת, אוקיי, בסדר. ואז היא מתחילה, זה מתחיל לעלות. לא יכולה, די, נמאס לי, לא יכולה, לא יכולה. ואז היא מזיזה את הגוף. עכשיו, היא מזיזה את הגוף כי היא רגילה להאמין שהיא סובלת בגלל הנמלה. רק זה לא מדויק. כך היא יוצרת כיסוי. הסבל התחיל רק כשהתנגדת לתחושה. לא קשור בכלל לנמלה. נכון, לא רציתי את זה. לא רצית את זה. ברגע שזז פעם אחת, המשכת לזוז. זהו. זה מראה גם, כי זה תיקחו לכל דבר בחיים. ברגע שהתודעה מתחילה להיות בתגובה, ואתם משתפים איתה פעולה, זהו. זה מתחיל to escalate. זה escalate. איך בעצם? כן, זה נהיה יותר גרוע. זה לא נהיה יותר טוב, רבותיי. גם אם תשימו לב, כל אחד שזז, אם הוא לא, אין בתוכו מוכנות או נחישות לחזור ולהתחיל מההתחלה ולא לזוז, הוא זז, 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 זז. זהו, גמרנו. זה אומר, הוא כולו התודעה מזוהה עם המחשבות. אין יכולת בכלל לראות שאפילו את זה לא המחשבות. כן הצלחתי לראות, רק שוב הייתי בתגובה, שלא רציתי את ה... עכשיו, הנמלה היא המאסטר שלך. כן. היא באה להראות לך את המקומות שיש איפה, יש לך לעשות עבודה. אז מה שנדרש להבין זה, כשעולה תגובתיות, הרצון להפסיק את התגובתיות מייצרת יותר תגובתיות מנטלית. אין לעצור את התגובתיות. זה עוד פעם, הרצון לשלוט. אין שליטה. תפסיקו להיות בשליטה. תנו לתודעה להשתגע. העוגן לא לזוז פיזית. מה הכי גרוע שיכול לקרות? בוא נפגוש את זה, אני לא יודע. אני לא יודע, ראיתי גם כל מיני דברים. אני לא יודע. רק, בוא נפגוש את זה, בואו... אתם מוזמנים להתחיל לחיות, זה אומר לפגוש את המציאות, ולא להתמסר לחלום, לתודעה. לנסות לשחרר ולחזור לעצמי. אז חזרתי, עוד פעם חזרתי לכאב, מה? לא לזוז? לא לזוז, כי אתה עשית תיקון אחד בישיבה. עשית איזה תיקון. אתה ראית? אני תפסתי את התנועה. כן? כן. כי לא זזתי, רק ניסיתי, כן, בדיוק, ניסיתי. אז זזת. כן, זזתי. ברגע שזזים, אתם לא מבינים עוד דבר, לגוף יש אינטליגנציה, לפרנה. היא יודעת בדיוק איך לפתוח. ברגע שזזתם, לא אפשרתם לאנרגיה לפתוח. למה? כי יש שם קשר, כן? נוט. האנרגיה באה, היא דוחפת. איך שזזתם, היא מוצאת את המקום שהכי פחות התנגדות, היא זזה מסביב, היא ממשיכה לזרום. רק את זה שימרת. מה זה אומר? ברגע שזזתי, אני משמר את הכאב. זה אומר אותו דבר בחיים, ברגע שיש תגובה, ואני זז ממנה, ולא הולך לבחון אותה,
אני משמר את ההזדהות שם. זה סימן. אותם דברים, ברגע שמתחילים ליישם את זה, יהיו חיבורים, אתם תראו מה זה בכלל סטילנס בחיים. כן? סטילנס זה רק סימבולי ברובד אחד, כי מה שקורה ועולה תגובתיות ואתם לא זזים ומאפשרים לזה לקרות ולא מגיבים לזה, זה סטילנס. וזה יכול להיות בחצי דקה כשאתם עומדים מול משהו וזה מציף תגובתיות מנטלית ואתם לא זזים וזה חולף ואתם ממשיכים. זה סטילנס. זה עם התניות, אותו דבר עם התמכרויות שהן רק מנטליות. איך חותכים כל התמכרות מנטלית? זה סטילנס. מה זה אומר סטילנס? עולה הרצון, כמו הרצון רוצה לזוז, לא רוצה את התחושה הזאת. עולה הרצון, לא לוקחים שום פעולה. איך שהוא עולה הוא משלים את עצמו וזה נגמר. ולא לוקחים את הפעולה שהרצון רצה. זהו, זה גומר את ההתניה. עכשיו, כמה נחישות יש? זה כבר, כמה מוכנות יש? תראו, התודעה שמזוהה עם הגוף היא מאוד חלשה. מאוד מאוד חלשה. היא גם תינוקית, אינפנטילית. ממש. אם אתם מאפשרים לתודעה הזאת להיות היא זאת שתנהל את חייכם, כן? אז זה מצב שהוא, אתם עבד. לא רק עבד, זה פעולות שהן ללא מודעות, כמו רובוט. כן? תשימו לב, כשהתודעה בתגובה ואין יכולת לקצת להתרחק ממנה, פעולות קורות בגוף, פתאום אתה קולט שקרת פעולה. כי זה ניהל, זה לא, זה היה האדום. זה... עכשיו, אותו כאב בגב, שאני הרגש, בעצם הגוף רוצה לעלות איזה משהו, ולהיפטר מזה משהו. זה לא הגוף. מה? זה התודעה. התודעה רוצה להיפטר מזה משהו. התודעה... מה זה הכאב הזה? מבחינתך, איך אתה רואה אותו? תמונות מנטליות. תמונות מנטליות, זאת אומרת, אם אני... אבל לא עולות לי תמונות. כן, כי הכאב מכסה על התמונות. אוקיי, אז ברגע שאני אעזוב את הכאב, יעלו תמונות? או שכן או שלא, אנחנו לא יודעים. אין לזה כללי. ברגע שהצלחתי, לא זזתי. עבר הכאב, בפעם הבאה הוא יכול לבוא עוד פעם? אולי, לא ידעו. לא ידעו. לא ידעו. ברגע שזה משתחרר, זה לא חוזר יותר. אוקיי. זאת אומרת, כל עוד זה שם, זה לא ישתחרר לגמרי. כן. בכלל זה נראה כאילו זה בגוף. זה בכלל בתודעה, זה לא נמצא בגוף, כן? הגוף הוא רק הדהות של התודעה, הגוף הוא תמונה מנטלית בתודעה. זה הכל בתודעה. כאילו בפעם הראשונה, ברטריט הראשון שעשינו, אז הבנתי שזה בתודעה, כי זה בכלל היה כאבים מחיים, התמונות בכלל לא מחיים האלה, וממש כאילו איברים שלא באמת קיימים כאבו, שזה היה נורא מאוד בהיר שזה בראש, אין את האיבר הזה בכלל. זה לא בראש, זה בתודעה. ראש זה אומר פיזי. נכון, זה רק בתודעה. בכלל כאב זה מנטלי, אין כאב פיזי, לא קיים. אין כאב בפיזיות. רק אולי חלקנו עדיין לא רואים את זה, זה הכל. שזה רק מחשבה. כאב זה מחשבה, ובגלל שמחשבה חולפת מטבעה, הטבע של כאב הוא לחלוף. הוא לעולם לא נשאר. הוא בתנועה אחורה. הוא נעלם. מה שקורה, בגלל שהתודעה חוזרת, חוזרת, היא מחיה את זה מחדש כל פעם. והיא מחיה את זה בגלל שיש לה זיכרון, זה יוצר אשליה של המשכיות. וזה אומרת,
הנה, כאב לי בגב. והנה זה חזר. הנה, רק זה לא. גם בלי זיכרון אין הוכחה שזה חזר. יש לי איזה סיפור של חברה שלי סיפרה לי שסבתא שלה כבר איבדה את הזיכרון וכבר באמת היא סבלה, לא יודעת בדיוק ממה, מאיזה כאב, או שהיא שברה את הירך והיא שכחה. היא שכחה שהיא שברה, שהיא נפלה, וכשהיא קם, ואז היא רצתה לעשות את הדברים כמו שהיא רגילה, ואז היא קמה, ואז פתאום כאב לה. ואז עוד פעם היא ישבה וזה, והיא שכחה, ועוד פעם קמה. ועוד פעם, זה קרה. אני סתם תוהה, כאילו, היא לא הרגישה את הכאב כי היא כנראה שכחה, לא היה לה את המקום הזה של הזיכרון, כמו שעכשיו אתה אומר. אבל כשהיא קמה, היא חטפה את הכאב, בכל זאת. היא נזכרה? מהתנועה היא נזכרה, היא לא נזכרה מזיכרון. היא לא נזכרה, זה פתאום כאב. אתה מרגישה את זה. הכאב היה במחשבה. זה היה הזכרות של הכאב באותו רגע. כי אם היו מרדימים אותה ומסדרים את הגוף והיו מזיזים את הגוף בשבילה, היא לא הייתה מרגישה כלום. הגוף הוא חסר תחושה. אני לא הצלחתי לקלוט את זה. ומה קורה כשמתעוררים משינה? כאב. זה רק התודעה. אבל הייתה שינה. בשינה, ופתאום אני מתעוררת בחילה, עם כאב מסוים, שהעיר אותי, שגרם לי. בגלל שהכל בהתניות, בזיכרון, כל היקום, כל העולם מתחיל באותו רגע. עם ההתניה. רק מה שבהיר זה, כשלא הייתה מחשבה, זה לא היה. כשהמחשבה הופיעה, זה התחיל, נכון? אני לא יודעת. כשישנתי הייתה מחשבה? אני לא יודעת. אם זה חלום כן, אם שינה עמוקה לא. אפשר להתעורר מכאב מתוך חלום, אפשר להתעורר מכאב אמיתי, כאילו לא שבחלום כאב לי, אלא פתאום החתול שלי נשך אותי. אני לא יודעת. או בחילה, זה דברים שאני זוכרת, או כאב ראש חזק שיכול... בסדר. תתבוננו לתוך הכאב. תלמדו אותו. אתם תראו בעצמכם שזה רק מחשבה. רק אי אפשר להבין את זה תיאורטית. אפשר דרך חוויה. וזה הרטריטים חזקים כל כך. אין דבר כזה מחלות? בשביל הגוף? מחלה זה רק רעיון. זה רק מה? רעיון. ברור. הגוף לא יודע שהוא חולה. הוא לא מודע לעצמו. הגוף זה לא ישות מודעת, גם אם זה יחזב אחדים מכם. זה לא משנה את העובדה. כשאתה אומר להתבונן על הכאב או מה שעולה, מה אתה עושה באותו רגע? אתה צריך לעשות איזושהי פעולה, או לא לעשות כלום. זה, it's the highest. לא לעשות כלום. אוקיי? זה עולה. נכנס את עצמך באותו רגע. מה עולה? עולה, נגיד כאב. לא, לא עולה כאב, רבותיי. עלה לכאב, רגע. לא. בוא ניקח את מה שעלה לה. רק. זה בגלל שאולי היא לא רואה. מה שעולה, שמופיע, זה מחשבה. אז בוא ניקח את המחשבה שלה. שהיא תורה בבוקר והחתול נשך אותה, מה היא צריכה עכשיו לעשות? מה, עכשיו היא קמה בבוקר, היא הרגישה כאב, מה היא צריכה לעשות? ואתה מתאר לי דוגמה שהיא דמיונית לחלוטין. למה דמיונית? זה לא צריך כאב, גם אני עכשיו נוגעת ברגל שלי, אז אני מרגישה את זה או לא מרגישה את זה? לא, אני שואל ממקום, כאילו, אני רוצה לעשות באותו רגע עבודה, אבל... רגע, לא לזוז כל כך מהר, אם אתם זזים, אז קופצים. אז אני מחזיר חזרה. כאב, זה לא בגוף, זה מחשבה. ויש, אם נסתכל בצורה מאוד פשורה על התודעה, יש לה ארבע תנועות. מאוד מאוד פשוטות. בודה גילה את זה לפני 2500 או 2600 שנה.
והוא ככה הצביע. יש מצב שנכנסים רשמים והם פשוט נקלטים. כן? המצב הבא, נכנס רישום, התודעה מתייגת, איך שהיא מקטלגת את זה, יש תחושה ואז תגובה. כן? והיו שלוש נועות. איך שיש קטלוג, יש תחושה ויש תגובה. זה אומר, התודעה מקטלגת כאב, היא מדמיינת את זה. ישר יש תחושה, ואז יש תגובה, אז מתחיל להיות צוות. עכשיו, בוא נניח, יש כאב, וזה מנטלי, ולא רואים את זה. בסדר? אף אחד לא סובל מכאב. לא רואים את זה, לא מקטלגים את זה? לא, לא רואים שיש קטלוג. אי אפשר לראות שיש קטלוג עד שלא עוצרים ולא זזים. כשעוצרים ולא זזים, ואז הכאב עולה. כן? הוא מופיע, רק איך שהוא מופיע אין שום בעיה. איך שהתודעה מזהה את זה והיא מקטלגת את זה, כואב, ישר יש תחושה והיא בתגובה. היא לא רוצה את זה. מהיעדר תנועה. רואים את זה. או כל האנשים חוו את זה בחייהם, שהם נחתכו. הדבר הראשון שקרה, התודעה בשוק, לא קולטת מה קרה. אין כאב. איך שהיא מזהה מה קורה, היא קטלגה, יש תחושה ויש תגובה. כן? בגלל שזה קורה כל כך מהר, אם אין מספיק בהירות או שקט, לא רואים את זה. לא רואים, הכל מסונחן, לא רואים. אז הדבר ראשון, הבנה, להתבונן ולעשות הבדלה, כי הבדלה היא מהותית, בלי הבדלה אי אפשר להפריד. בין כאב, כן? שנשאיר את זה כתחושה, לבין סבל. האם מישהו פה שיבחן כל פעם שהוא חווה כאב, הוא סובל בגללו? או הסבל מתחיל כשמקטלגים את זה, ואז התחושה מתעצמת, ומגיבים לזה. ברגע שתהיה בהירות, עכשיו תהיה הבדלה, עכשיו עובדים עם הסבל, לא עם הכאב. מה גורם לסבל? המחשבה שמתנגדת עם זה. אז עכשיו עובדים עם המחשבה, בוחנים אותה, או שואלים ללא המחשבה הזאת, מי אני? או שהם לא זזים. ומתצפתים, תצפית ישרה על המחשבה, זה גם אפשרות. גם פסיבי זה אפשרות. הכל זה כמה נוכחות יש אצל אותו אחד, או אחת. כן? ומה קורה כשלא עולות מחשבות? אז אין... לא. אין כאב. כשקרב לי אגב, זה אומר שעלתה מחשבה? בטח. אבל ניסיתי לזהות, לא ראיתי מחשבה. כי זה נחבא. אם הייתי נותן לך כדור ומרדים אותך, הגוף היה זז? לא. אז מה גרם לתזוזה? מחשבה, היא פשוט נחבאת. ברגע שזזתם, אתם לא רואים את המחשבה. למה? היא מסונכנת עם התנועה של הגוף, כי היא בעצם מקרינה את הגוף גם ככה. אם אני מקבל את הכאב ולא זז, ואני מקבל אותו כאילו. איך? אני מקטלג אותו או מקבל אותו? זה עוזר במשהו? לא, לא באמת. זה כמו רק רגעי. רק אם היא התודעה, זה רק עניין עד שהיא מתחילה להיות בתגובה. זה לא יצא תהליך של ריפוי כאילו? אנחנו לא מדברים על ריפוי. כלומר, לא ריפוי לה, כאב. תהליך של הרפאיה שאני מרפא את המחשבה בסוף. אתה לא יכול להרפא את המחשבה. אתם חושבים שיש לכם שליטה על המחשבה. כי הנקודת מוצא זה אני זה שחושב, אז אני יכול לשלוט במחשבה. אתם קצת תשבו ותעשו עבודה, אתם תגלו
שבכלל אתם לא זה הישות שחושבת. מחשבות מופיעות. אי אפשר לשלוט במחשבות אם לא שמתם לב. בעצם התרגול, אתה לא שולט, אבל אתה לא מאפשר להם לעלות. בתרגול שאתה עושה, שאתה לא מאפשר להם... אתה מצליח? לא, אתה מוריד אותם, מוריד, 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 מוריד. ככה אני חושב. לא? עשית איזה משהו אינטנסיבי באורך של כמה שעות ביום? עשית רטריט? כן. ולא עלו מחשבות? הצלחת שם? עלו? בטח שם. לא, אבל אני אומר, כל פעם עולה אולי קצת פחות. או חלק מהמחשבות... לא. לא, לא רק זה. ככל שאתה גם נח בתוך עצמך, יצופו כל ההתניות. מה זה יהיה? התהליך של ניקוי זה מציף יותר. בגלל זה פה העבודה זה לא איזה רילקסיישן. זה עבודה, זה מציף הכל. אם מישהו באמת רציני, העבודה הזאת מציפה הכל. אל תתבלבלו לרגע. היא לא... זה לא... או, נעים לי. לא, לא, לא. נראיתי כבר. כל מיני דברים. זה מציף הכל. כי זה תהליך של התנקות. כי אם כל עוד זה ככה, אז שומרים את הכל. וכשזה בלא מודע, זה מנהל אתכם. הלא מודע, זה מה שמנהל את האדם. מה שכבר מודע, כבר ככל שרואים את הפגמים של זה ומתצפטים על זה, כבר אין לו יותר כוח. הרי לא משנה מה, אם מישהו... ככל ש... תפסיקו להגיב מילולית, אתם תוכלו לתצפת בתגובתיות המנטלית, היא... ולא תזיניו את זה, היא נחלשת. ותשימו לב ביום יום כל מיני תגובות שהם... מישהו אומר לכם משהו, אתם עונים. עכשיו תראו את התגובתיות המנטלית עולה. אוקיי, או יופי, כבר אתם רואים. כשעניתם, משום מה זה נראה כאילו אתם אחד עם זה. זה יפעיל אתכם. אוקיי? לכן, אחד התרגולים בעבודה הזה, זה נקרא היעדר תגובתיות. היעדר תגובתיות הראשון זה פיזית. פיזית או לא זזים, או... מילולית סוגרים, פלסטר, כן? יש תרגול בוטקו עם נשימה לאנשים אסמה, הוא מדביק להם פלסטר בלילה, אז ככה, והתהליך ריפוי קורה, אותו דבר, אם סוגרים קצת את הפה, מהבנה, מתחילים לראות את התגובתיות המנטלית, עכשיו אתם צופים בזה, ואתם גם יכולים לשאול שאלות סביב זה. אתם נשארים שקטים. כן? זה אותו דבר כמו סטילנס. אין הבדל. אין הבדל. לכן, איפוק הוא מהותי. בלי איפוק, אין יישום. אז איפוק, לא לזוז, עולה רצון, ואתם מזהים כבר שזה, הרצון הזה הוא התמכרות. רוצה תחושה מסוימת, או לא רוצה תחושה מסוימת, נכון? אל תקחו פעולה. איפוק. קחו פעולה בכלל הפוכה. בכלל זה הורש, או שגע את התודעה. או לא לקחת פעולה. מה זה הפוכה? משהו הפוך לגמרי. אם בדרך כלל אתה זה, אתה לא אפילו... זה דוגמה אחת, זה פיזית ומילולית. זה לא שלא אמורה לעלות תגובה בתוככם מנטלית. רק זה לראות את התגובה הזאת ולהיות איתה ובלי להזין אותה יותר. ככה התגובה המנטלית מאבדת מכוחה. היא פשוט
נחלשת כי היא דמיונית. אחרת לא רואים שהיא דמיונית. היא נראית לגמרי אמיתית. ולא רק זה, כשהיא מופיעה, היא מייצרת איתה ישר תחושות פיזיות, אז זה נראה בכלל אמיתי. אז בסדר שתייצר את כל התחושות. רק מה התודעה אומרת? היא לא רוצה את התגובתיות והיא לא רוצה את התחושה. ואני בא ואומר, הפוך. תנו לזה לצוף. האם אתם יכולים באמת להתבונן על זה? בלי להיוועד מזה? בלי להזין את זה? זאת אומרת, כן להתמסר לתחושה. זה אומר, אפשר להתמסר לתחושה. זו עוד צורה, נכון. כי אז אתה מתמסר למציאות. בעצם, מה שחווים בשדה של הגוף הפיזי, זה המציאות באותו רגע. ללכת. כן. כן. זה, ואז אתה, בעצם התודעה נחלשת. יש שתי נקודות כניסה לתודעה. אחד זה המציאות, כך היא מתמזגת, נעלמת לתוך עצמכם, או מי שאתם, ואז אין מציאות בכלל. כן? זה שתי הנקודות כניסה. זה בעצם האולטימטיבי. עכשיו לא משנה מה קורה, יש בכל רגע אפשרות של התודעה להתמסר לאמת. דרך המציאות ומעבר למציאות. שאת המציאות אתה בוחר מתוך זכות בחירה. המציאות, מה זה אומר? באות הרבה מחשבות, אתה אומר, ואין לנו להם שליטה, אבל השליטה שלי תהיה לבחור באיזה מחשבה, עם איזה מחשבה אני רוצה ללכת לדמותה. לא. זה, אם זה למציאות, זה... בגלל שמי שאתה אחד עם התחושה, עם המציאות עצמה, עם מה שיש, כשהתודעה לא רוצה את התחושה, ואתה בעצם לא מגיב לתגובתיות עצמה, מי שאתה והתחושה הם אחד, אז זה התמסרות. כן? אז לא היה אפילו ויתור, כי מה שקרתה הייתה ראייה. מה זה אומר? זה כמו ילד משתולל ואתה מסתכל עליו ואתה רק ממשיך להסתכל עליו ואתה לא נע, אתה לא אומר טוב, אתה לא אומר רע, אתה לא אומר רוצה, אתה לא אומר לא רוצה, אתה רואה עד שהוא נרגע. אז בעצם הייתה התמסרות למה שקורה בלי לנסות לעשות מניפולציה, או לשלוט, או כלום. יש לי דוגמה טובה לזה, יתוש או קץ, ואז אתה מתאפק לא לגרד. נכון. אפשר להתגבר על זה, אבל חתיכת עבודה זה להתמסר למציאות של יתוש, של התחושה של היתוש, ואתה מלחמה. רק זה יפה לראות, כי במקסיקו, הייתה קבוצה שתרגלו וגם רטריטים היו שם, ובאזור הזה יש המון יתושים, והם היו נכנסים למקום שהיינו עושים רטריט, והיינו יושבים הרבה שעות, והיו כמה פעמים ביום שיושבים ללא תנועה, והם היו על הגוף 8-10 יתושים, כל השעה הם לא זזים, והם מוקצים. כשהם יש התמסרות מלאה למה שקורה, אתה מאבד את התחושה של הכאב. הכל נעלם. הכל נעלם. אין, רק מה שנדרש זה כל התגובתיות. היא כמו, היא מתעצמת, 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 ובמכה הכל קורס. כי זה הכל דמיוני. הרי תגובתיות היא מנטלית, היא הכל דמיונית, זה מתעצם, מתעצם, זה כמו בפריילוף. נוסע בפריילוף, לא זז אופניים, בפריילוף, בום. נעלם הכל. ואז חווים שקט, את מי שאתה. שבכלל אין שום מערכת יחסים עם כלום. אז לפעמים, אם יכולים לעבור דרך הכאב,
עד הנקודה שהתודעה היא לבדה, היא בעצם מתמוססת. זה לא מציאות שקופה לך להתמודד עם עצמה? יתוש, דוגמה, היא אמרה, חתול נושך, אני לא יודע, בלילה, בשעה 3 בלילה, מומבה, יתוש פוקץ, ואתה מתעורר להילחם עם זה. לא, זה רק התניה. של זיכרון משומר. כן. אוקיי. התניה. המציאות כל רגע בוחנת האם יש עדיין הזדהות ותגובתיות או לא. כי המציאות זה אתה מקבל מכה. או מישהו עושה משהו ואתה לא רוצה שזה יקרה. או קרה משהו ואתה רוצה שמשהו אחר. זה בדיוק כמו יתוש, אין הבדל. אין הבדל. אותו דבר. עוד מישהו לשתף? אני קרא ממש לאחרונה שהשתמשתי בכלי של התרגול, באמת כשהלתה חוויה, רגש מאוד מאוד קשה, ראיתי את הצומת דרכים, כמו שאתה אומר, עכשיו התודעה רוצה למצוא את הפתרון או בחוץ, לסדר את המציאות שהביא את התחושה, או לנוח בתוך עצמי. והחלטתי לנוח בתוך עצמי, והתחושה נעלמה. זאת אומרת, הרגשתי שאני, כמו שאתה קורא לזה, מתמסרת לתחושה, וזה אפשר לי לספוג את ה... להרגיש את השיא שלה, אבל מכיוון שהמחשבות נעלמו, בעצם לא ניסיתי לפתור את הדברים במציאות, עזבתי את המציאות. וזה עבד. עכשיו, אם אמרתי את זה, זה פשוט כלי מדהים. זה אפילו לא כלי, הכלי היה רק להסב את תשומת הלב פנימה. השקט, מי שאתם תמיד חופשי, הוא יכיל הכל. הכל הוא מכיל. הכל. כי הוא לא משתנה, הוא מאפשר לכל התעתו הזה להתרחש. אז הוא מכיל את הכל, הוא לעולם לא שופט, הוא לא מתנגד, הוא חסר העדפה, הוא תמיד חופשי, הוא לא מושפע, לא ממחשבה, רגש או תחושה. אם תפנו את תשומת הלב לעצמכם, או אפילו גם אם אין את החוויה של עצמכם, תפנו את המבט פנימה, ולא לצאת החוצה, לא לשנות את הבחוץ. אז בעצם זה משהו יתאפשר. אני יכולה לשאול משהו? כשאני מזהה את השקט, אני מזהה אותו כמשהו חיצוני. אני מזהה עם הגוף, אני מזהה שאני כאילו בתוך שקט, לא כשאני משקט. את השקט ויש הזדהות של המחשבה כגוף, ואז היא גם אומרת היא חובה את השקט, רק היא מלבישה את הרעיון, היא בעצם אומרת אני גם חובה את זה וגם חובה את הגוף, כי זה מה שהמחשבה אני עושה, היא מלבישה משני הכיוונים, את ההשתקפות של האור, ואז היא אומרת אני יודעת, ואז את הגוף, ואז היא אומרת אני יודעת שאני גוף. כן? כשהשקט מתגלה, שזה את, המחשבה אומרת אני, כישות נפרדת, חובה גם את השקט, ואני גם גוף כשאני חושבת על זה. רק מי שאת זה השקט, והשקט לא חושב לא את זה ולא את זה. ברגע שתהיה חוויה ללא מחשבה, אז לא יהיה את התחושת נפרדות הזאת. כי בעצם מה שקורה זה, התודעה מדמיינת שהיא חובה תהליך לחוות את השקט. אפילו לא תהליך לחוות את השקט, משהו. באיזה דמיון, מה שאני מרגישה זה שזה משהו שעולה, זה לא שאני עושה תהליך או אני עובדת או...
השקט באמת הוא, הוא אפשר להגיד הוא זורח. כמו שמש, זורח. שמש זורחה, השקט זורח. זאת התחושה שלי, אולי זה גם דמיון, מה שאני חווה זה שזה ככה, כי אין לי נוכל להביא אותו. נכון. נכון. רק, ומי את בחוויה? אם אני, נגיד, אם זה בסיטואציה שאני לא בתנועה, נגיד שאני יושבת או משהו כזה, אז אני לא בטוחה שיש אני בתוך חוויה. יש שקט. אם אני מתחילה לחשוב, אז אני מתחילה להתבלבל. אוקיי, תאתגרו את השקט בחוויה. מה שקורה, בגלל שהתודעה, מה שמניע אותה היא להשיג את השקט, אבל תפחדו. כשחווים את השקט, עכשיו, עם המחשבות, תאתגרו את השקט. אם הוא מושפע, זה לא השקט. אם הוא לא מושפע ולא משתנה, ותבחנו עם המחשבה את השקט, כי הרי המחשבה מופיעה בתוך החלל של השקט. וברגע שתשאלו ללא המחשבה הזאת מי אני, ברגע שלא תהיה מחשבה, יישאר השקט. ואז החוויה זה שזה אתם, כי אתם לא איבדתם את עצמכם. כן? תאתגרו את השקט. רק מה התודעה? היא רוצה את השקט, היא מדמיינת שהיא תחווה את השקט, אז היא רוצה לחוות את השקט. ברגע שהשקט מגלה את עצמו לעצמו, עכשיו היא מפחדת. מה היא מפחדת? לאבד את מה שהיא השיגה. כן? אותו מנגנון עובד. תאתגרו את השקט. תראו אם אתם יכולים לאבד את עצמכם. השקט זה אתם. אבל אם יש מחשבה, הוא באמת נאבד אותו. לא יכול להיות. כן, אבל אם אני מזוהה מחוץ. זה גם לא נאבד. הפחד הזה בעצם עושה את התודעה, משאיר אותה, היא עושה תעתוע. יש פחד שם. לא, אל תפחדי, אל תנסי לשמר על השקט. תנסי, בלי, ברגע שיש את החוויה של השקט, לאתגר אותו. עכשיו רק עם המחשבה. כן? אל תזוז, לא לזוז. זה אומר, במופשט תאתגרו את החוויה. זה פשוט מבהיר הרבה דברים. אתם לא יכולים להשיג את השקט, זה כבר אתם. כן? אתם לא יכולים לאבד אותו, כי אי אפשר לאבד את עצמכם. רגע. אז התשובה על מי אתה... מי אני? ללא המחשבה? ללא המחשבה היא חוויה. נכון. זאת התשובה האולטימטיבית. היא, אם התשובה היא מנטלית, זה לא. וזה בסדר גם אם, לא, אי אפשר לבחור מה תהיה התשובה, נכון? או שהשאלה מאשרת שום מחשבה לא מופיעה לאחר מכן, או לאחר השאלה, מחשבה מופיעה. אם הייתה הזדהות עם זיעה ניכרת, אז הייתה זיעה? אז הייתה תגובתיות לתחושה, היה קטלוג, תחושה, תגובה, זה הסדר המדויק. כן. כן, הייתה תגובתיות לתחושה. אז מי הייתי בזמן הזה שזה זלג, הגיע עד לפה, וכל התהליך הזה? זה התודעה הייתה בתגובה, לא מי שאתה. רק מה שקורה... אז לא הייתה מחשבה, אז מי הייתי בזמן הזה? לא. המחשבה הייתה בתגובה. תודעה זה רצף של מחשבות. המחשבה הייתה בתגובה. כמה התבוננות? מה? כמה התבוננות היא רצף מחשבות? לא. ההתבוננות בתחושה או במחשבה זה בתודעה עדיין. כן. אתה מעבר לזה. רק מה שקורה, ברגע שהמחשבה בתגובה, היא כמו מכסה על עצמך והיא גונבת את ההצגה. ואז, מי שאתה, לעולם לא זז, לא משתנה, ללא שום מערכת יחסים עם הזיעה, עם מחשבה, עם כלום, תחושה. בסדר? Okay. לא מודע אפילו לזה. ברגע שמודעים לתחושה, זה מחשבה. ברגע שמודעים למחשבה, זה גם התודעה המודעת, זה המחשבה. Okay. זה אומר,
ברגע שהמחשבה גונבת את תשומת הלב, זה אומר היא נראית אמיתית, האמת כאילו נעלמת. אני אחזור לדוגמה של מסך וסרט שאולי זה יביאו. למסך אין שום מערכת יחסים עם שום סרט, נכון? הוא לא מושפע מהסרט, והוא לא מודע לסרט. עכשיו, כשהסרט מתחיל, יש מישהו שצופה בסרט, והוא מאמין שהסרט הוא אמיתי. בסדר? Okay. עכשיו, גם אם אותו אחד שיודע שהסרט הוא לא אמיתי, המסך לא מתגלה. משום מה, אם יש נוכחות לסרט, זה גונב את ה... זה מחביא את המסך. ברגע שהסרט נגמר, נפסק, המסך מתגלה. אז ברגע שיש קטלוג, תחושה ותגובה, עצומת לב זה על הסרט, המסך כאילו נעלם. רק הוא לא נעלם, הוא לעולם לא נעלם. אז מה שקורה, התגובתיות גנבה את השואו, היא גנבה את ההצגה. אז בעצם בתרגול שאנחנו עושים כאן, אתה רוצה שהסרט בעצם ייעלם ונסתכל על המסך נקי? בדוגמה שנתת. אנחנו, לפעמים זה ככה ולפעמים לא. לפעמים אני מעוניין שבתרגול זה יציב תגובתיות, לפעמים בתרגול עוברת הכוונה שתחוו את עצמכם. כי פעם אחת זה ניקוי, כן? קלנז. פעם שנייה, וזה גם מכין את התודעה להפסיק לפחד מהתחושות ומהמחשבות. כל עוד היא מבוהלת מכל תחושה לא נעימה, מתוך הרגל, או מפחדת ממחשבות שהיא לא אוהבת, אז גם ביום יום היא בתגובה לזה. אם אתם יושבים במצב שהוא סטרילי, פה, לא זזים, אז בעצם אפשר, התודעה מתחילה לראות שזה לא כל כך נורא כמו שהיא מדמיינת. גם אם היא מדמיינת שהיא לא יכולה, שום דבר לא קורה. משהו קורה. היא בעצם עוברים למשהו יותר גבוה בתודעה. אפילו רק בתודעה, כן? מהתודעה הנמוכה שמזוהה עם המחשבות על הגוף, למשהו שרואה, יכול להתבונן על זה, ולא להיות דבוק לזה, נכון? ואז ביום יום שקורה איזה אירוע, ויש תגובתיות מנטלית ורגשית, אוקיי, בסדר, אפשר גם להתבונן ולהיות עם זה. זה מאבד מהכוח של זה. אז זה פתאום נהפך להיות יישומי בחיים. כי אחד הדברים שזיהיתי בתוכי ואחרי זה עם מאות אנשים, אחד הדברים שהתודעה הכי מפחדת זה להרגיש. היא מתה מפחד להרגיש תחושות, רגשות, מחשבות. היא מתה מפחד רק בגלל התניה, הרגל, זה הכל. לא היה לה שום כלי להתחיל להתבונן על זה, כמו שזה. בלי לעשות מניפולציה לשנות את זה, רק להתבונן. ואז קל גם לגשת ולהתחיל לחקור את המחשבות. אם אני בתגובה לתחושה, ואני נבהל מהתחושה, גם סביר להניח שהתודעה לא יכולה לחקור את המחשבות. היא גם לא יכולה לשאול את השאלות. כי היא כל כך בתגובה, היא לא מצליחה אפילו לשאול את השאלה. זה נראה לה כל כך אמיתי. אז אם אפשר להיות עם זה, בלי לשנות שום דבר, זה התמסרות, ואז זה כמו הענן כבד, מתבהר, ואז אפשר לחקור. אפשר לגשת לזה. ואחרי זה, זה גם, אין לזה כוח, זה לא נשאר. בגלל זה אין תחושות קשות או רגשות קשות. זה רק סיפור. מלבישים את זה. כי לא משנה איזה תחושה שתהיה למישהו או רגש, שאלו את עצמכם, בלי לקטלג את התחושה, מה היא? מה היא? קלה, קשה, טובה, רעה, מה היא? אם לא תקטלגו, אם התודעה לא תקטלגו, מה זה? ואם תשימו לב,
הרבה פעמים תחושות שהתודעה מקדלקת כלא טובות, גם ריגושים שהיא מקדלקת טובים, בחוויה התחושתית זה אותו דבר. בשניהם זה מתח. בשניהם זה מתח, ובשניהם הגוף מקובץ. אחד, התודעה אוהבת, היא מקטלגת, אומרת, נעים. שני, אומרת, לא טוב, רע, לא נעים. כשאפשר להתבונן בתחושה, אחרי שהיא מתוך הרגל מקדלגת, טוב ורע, ואחרי זה היא, הרי זה מחשבה מקדלגת, כשהיא משלימה את עצמה היא נעלמת, אם מתבוננים על התחושה, רואים שזה אותו דבר. זה עוד תחושה, אותו דבר. אז איפה נכנס המקום הזה של עייפות? כי עייפות זה מנטלי. אוקיי, אבל עבדתי, לא יודעת, 15 שעות, 16 שעות ברצף, התודעה מתחילה להיחלש לא. אם עכשיו היה פה איזה משהו שהיה מרגש אותך, בום, אף. לא. אה? לא. אם היה משהו שמעניין את התודעה ומרגש אותה, מיד זה היה נעלם. כל האנרגיה שם. מיד היה נעלם, זה גם, מה זה עייפות? גם כשפרט של אנרגיה או מנטלי, אין, לא מרגישים עייפות. או ראיתי שמישהו או מישהי, נניח נפתח לה איזה פרץ של מחשבות ואנרגיה, מה אישה? בכלל לא נחה שלושה ימים. רצה, צרחה, צעקה, שרה, כלום. לא עייפות, כלום. עכשיו, הגוף אולי אפילו היה מוטה שהיא בכלל לא הייתה מודעת לזה, כי כל המחשבות, הם היו בתנועה. זה היה הכל מנטלי. היה לה אנרגיה, זה מנטלי. ותשימו לב, עייפות, זה אם משהו מרגש את התודעה, או אם מעניין אותה? אני בחנתי את זה. בחנתי את זה, והגעתי לשלבים שלא יכולתי להמשיך יותר. וניסיתי לבחון את המקום הזה של זרק מחשבה, ולא זז. לא היה שם... כי זה... אי אפשר לעבור את זה ככה. יש. לכן... גם... כשהם מעמיקים פנימה, יש תרגולים, לא ישנים שלושה ימים, ארבעה ימים, מתבוננים לתוך או מקור, לא ישנים, עובדים, כי יש שם הרבה תגובתיות סביב הגוף. אבל יש מצב שבאיפה, זה לא... אתה יכול להגיד שיש בן אדם שהוא לא עייף? יש מצב שבן אדם יכול להיות עם תרגולים שהוא לא ישן? מי שאתה לעולם לא ישן. כי הוא לא גוף, הוא לא מחשבה. בסדר? מחשבה, בגלל שהיא בתנועה, כל מה שיש לו התחלה, יש לו גם סוף. זה אומר, מה שמתחיל לנוע, הוא חייב גם להגיע למצב של מנוחה. כן? אם אדם ירים את היד, זה רק עניין של כמה זמן עד שהיד תחזור לאותו מצב של מנוחה, נכון? אז זה הטבע של התנועה, יש לה התחלה, אמצע וסוף. היא חוזרת לאותה נקודה שממנה התחילה. זה הטבע של התנועה. אז כן, תנועה מתעייפת. וחוזר. אז זאת אומרת, אם אתה עכשיו, כשאתה עושה את התרגול, זה נקרא תנועה? אפשר ככה לשבת שבוע בתרגול, בלי ללכת לישון? בטיבט ישן חודש. לא, רגע. והכל זה עניין של מיומנות. יש אפשרות? יש. זה לא המטרה? לא, לא, אני שואל, לא שאלתי אם אתה נכון, שאלתי אם יש אפשרות. זאת אומרת, העייפות בעצם זה... מנטלי. מנטלי, זה לא... עכשיו דבר טוב. מנטלי. גם כשאתה חווה...